זה ברז דלק, מצב אוף, מצב און. בהדלקה חייב להיות על מצב און. אחרי זה אנחנו נגיע לפאנל של הגנרטור. יש לנו צ'וק, יש לנו את הסוויץ', שעון מתח ויציאות חשמל 32 אמפר ו-16 אמפר. שתי השקעים האלה, היציאות, זה 12 וולט. האדום האמצעי זה ההגנה, האוברלוט של ה-12 וולט. האדום הזה זה האוברלוט של ה-220. איך מניעים? זה צ'וק. מושכים. זה השעון של המתח. המנורה הזאת קרה לנו שיש חשמל. אם המנורה האמצעית דולקת, זה אומר האוברלוט ספק, אין חשמל. המנורה השלישית העליונה זה אין שמן במנוע. צריך לבדוק שמן אם זה נדלק. זה חיבור להערכה היסטורית לכבות מהסוויץ' עצמו. תודה.